טוב, אז ברוכים הבאים, אני דניאל, המנכ"ל והמייסד שותף ביחד עם מגיע אשתי של שוקולד פנדה. באתי לעשות לכם סיור וירטואלי במפעל החדש שלנו. אנחנו מתחילים מפה, זה החדר שאנחנו מייצרים בו את השוקולד. יש לנו כאן את המכונה שבה אנחנו ממיסים את הבלוקים של הקקאו. בעצם הם נמסים ומתרבלים ביחד. מפה הם זורמים בצנרת אל המטחנה. כאן כל הרכיבים, סוכר, קקאו, תחליף חלב, מתערבלים להם ביחד במשך כמה שעות, וכשהכל מוכן אנחנו מזרימים את זה לחדר הבא בצנרת שעוברת בתקרה. זה החדר יציקה שלנו, הוא קצת רועש. יש לנו פה מיכל אגירה של 3 טון שוקולד, שבעצם מאחסן את כל השוקולד שלנו לפני יציקה, וכאן מתבצעת היציקה בפועל. יש לנו פה מיכל קרם, מיכל שוקולד, שיוצק את השוקולד לתוך התבניות. התבניות עוברות ברטט, מגיעות לתעלת קירור. אז פה התבנית בעצם עוברת שחרור, שוקולד עובר שחרור מהתבנית. הוא נוסע במסוע, הטוויסט הזה עוזר לו להשתחרר כדי שיצא בקלות מהתבנית. הוא עובר היפוך. ואז מכות קטנות לוודא שחרור מהתבנית. השוקולד עובר בגליים מתכות, שבעצם מוודא שהוא בטוח ואין בו שום סיכונים. עובר אריזה ראשונית במכונת אריזה, זה נראה ככה, זה מה שאותם אותו. ואז הוא עובר אריזה בקרטונים, במכונה החדשה שלנו. מקבל חותמת תאריך, וככה הוא בעצם יוצא מפה ללקוח הסופי. הוא נארז בדיספליים של החנויות, נארז בקרטונים, עובר למשטח ועולה על טיסה או על אונייה לארצות הברית. פה יש לנו הפתעה חדשה. זאת מחלקה חדשה שאנחנו מקימים בימים אלה, מחלקת דרז'ה, או בשפה עממית קליק ו-M&M. זה תופים שיודעים לצפות את השוקולד, לצפות בשוקולד ליבות גנים, בוטנים, קרמל, כל מיני דברים טעימים ונחמדים, וזה מוצרים שהם בפיתוח ועתידים לצאת לשוק בעתיד הקרוב.